לא. זאת אומרת, למה חשבת שיש סדר? כי לא ראית אחד אחר שזז. נכון. אז אני אומר, שאם אתה תנוע מספיק רחוק בגלקסיה, אתה תראה שיש שם ירח שזז כל יומיים. ואם אתה תנוע עוד קצת, יש תראה ירח שזז שלושה ימים. זה לא משנה, אין בזה סדר. אתה אפשרות אחת, מתוך אין סוף אפשרויות. לא. יש סדר אחר, לא, שם יש סדר אחר, הפוך רק הפוך. ושם במקום אחר הסדר עוד יותר הפוך. יש אין סוף סדרים. יש לנו אין סוף מקומות, אין סוף זמן, אז כל אפשרות קיימות כל הזמן. אז לא שייך להגיד מי סידר את זה ככה. אף אחד לא סידר את זה ככה, כי זה מי אמר שזה בכלל מסודר ככה, זה גם שם הסדר הפוך. הכל קורה כל הזמן, אין פה שום זה. בכל מקרה, עכשיו תבין, עכשיו מה התפיסה? ועכשיו השאלה נשאלת היא, אוקיי, אז איך בעצם, אז יש אלוהים או אין אלוהים? יש אין סוף, זה משנה. מה הגענו להבנה? הגענו להבנה שאין אלוהים. למה הגענו להבנה שאין אלוהים? אין אלוהים? מסיבה פשוטה, כי הגענו לכך שכל הדברים שקיימים, קיימים בתוך מקום וזמן. אין סופי, שאין לו התחלה ואין לו סוף. זה הגיוני עד כאן? עכשיו מישהו יכול להוכיח שיש אלוהים? לא סתם לדבר עצמי, עכשיו תביא כל טיעון שאתה רוצה שיש אלוהים, תביא כל טיעון שאתה רוצה. לא, אז אני אומר, אולי... בעצם שאני אומר, בעצם אלוהים, אתה אומר שפה שאני מכניס אותו למקום בזמן, אז זה שייך למציאות. בעצם, אני שאתה תגיד שיש אלוהים, אני אגיד לך יש משהו שהוא לא אלוהים. אם תגיד שלא, אז אין שום משמעות לאלוהים. אתה תגיד יש אלוהים. אני אגיד לך, יש עוד משהו חוץ מאלוהים? אם תגיד שלא, זאת אומרת שהכל זה אלוהים, אז אין משמעות למילה אלוהים. אין שום משמעות, אין שום משמעות. תגיד לי, לא, הכל זה אלוהים, אבל יש דברים שהם גם לא אלוהים. אז עוד פעם אמרת שיש אלוהים ויש לא אלוהים. בסוף התהליך, האם יש רק אלוהים? רק אלוהים? אם כן, אז מה זה אלוהים? מה זה אמר בכלל? איזה שום משמעות? איזה שום משמעות. עכשיו... זה רק אלוהים. מה? תנסה עם זה התחלנו. לא, אני אומר, אז עכשיו, אבל כשבן אדם דתי אומר יש אלוהים, הוא מתכוון לומר שיש גם אלוהים. הוא אומר, אתה לא אלוהים, אתה לא אלוהים. אז אם יש גם אלוהים, זאת אומרת שיש מציאות שגם אני וגם אני נמצאים, אז הוא לא נסופי, אז הוא לא הראשון, אז הוא לא מחיה את עצמו, הוא לא מהווה את עצמו. אז מה הוא שונה מהכיסא? הוא לא שונה, אבל אולי... הוא לא מניע שום תהליך. השאלה אם הוא באמת מניח או לא מניח, אבל הוא לא מניח. אם היית אומר שאלוהים ברא את העולם, ומישהו ברא אותו, אז יש לו משמעות? אולי, אתה יודע, לפעמים אתה יודע, אתה רוצה... יש לך קשר עם מישהו ספציפי. אבל אין לו שום כוח, אבל אין לו שום כוח, כי הוא לא מחליט. הוא עצמו חלק ממשהו מערכת יותר גדולה. נכון. יש מקום וזמן יותר גדול, שבתוכו נמצא אלוהים והעולם, שמשהו שולט ברצון שלו, משהו שולט במחשבות שלו, בתודעה שלו. האם אלוהים תמיד ידע שהוא אלוהים? אם כן, אז הוא לא אלוהים. למה הוא לא אלוהים? כי אם את אומר שהוא תמיד ידע שהוא אלוהים, זה אומר שיש הבדל בינו לבין ידיעתו, לכן אומרים שאלוהים הוא ומדעו אחד, אבל כשהוא ומדעו הוא וידיעה שלו את עצמו אחד, אז זה משמעות כמו שהוא יודע את עצמו. בכל מקרה, אנחנו בסוף התהליך מבינים של אלוהים, ולכן, עכשיו מה זה אלוהים? עכשיו בוא נניח שיש אלוהים, אז מה זה אלוהים? אלוהים פירושו, עכשיו מה זה בעצם מה זה בעצם האלוהים? אני תמיד הולך על הקטע, הדבר הראשון שאומר לבנם, אני אומר לך, אני יכול להוכיח לך שאין אלוהים. אבל אפשר להוכיח שאין אלוהים. קודם כל אפשר להוכיח שאין בו צורך, הנה אין בו צורך. יש מקום אינסופי, זמן אינסופי, וזהו. ואז יש אינסוף אפשרויות, וכל הזמן קורות אפשרויות, וזהו, ולא צריך אלוהים. זה שכאלה שיגיד לך, זה אלוהים. מה זה אומר אבל? זה אלוהים. זה אלוהים. מה זה אומר? לא אומר שום דבר, אומר רק שזה אלוהים. אבל מה זה אומר? מה זה פירוש המילה אלוהים? מה זה אומר? כאילו זה מילה נרדפת למילה מקום וזמן. כן? יש מילה נרדפת למילה מקום וזמן. לא, לא, אבל אנחנו לא מדברים על זה. תפיסת האלוהים, לכן אמרתי, תגדיר אלוהים. אוקיי. תפיסת האלוהים שכולם מדברים עליה כל היום, זה לא על, זה לא מילה נרדפת למושג ממד מקום וזמן. אם אני אומר שאלוהים הוא מימד אינסופי, זמן אינסופי, מקום אינסופי, זה... לא, הוא לא, אז זה שניים, זה לא ראשון אחד, זה שניים. זה גם וגם. זה מקום וזמן, זה תמיד. עכשיו, עכשיו שנייה, עכשיו בוא נחשוב, עכשיו בוא נתקדם קדימה. עכשיו תסתכלו, אני רק רוצה לתת נקודה למחשבה. המקום והזמן, ממה הם עצמם, או שנגיע לזה תכף. בכל מקרה, הגענו להבנה שיש מקום אינסופי וזמן אינסופי. בסדר? ואז במילה אי אפשר להוכיח שיש אלוהים. אוקיי. עכשיו, מה השאלה עכשיו, פה אנחנו מגיעים לבעיה מאוד רצינית. לשאלה מאוד רצינית. מה את מחייכת? למה? סתם, דברי, תגידי משהו. אני בעד להקשיב. בסדר, אוקיי. פה
פה אנחנו מגיעים למשהו מאוד רציני. בהיגיון שלנו, שזה נקרא השאלות של החלל הפנוי. עכשיו אנחנו נכנסים לתוך החלל הפנוי להבין את המהות של המציאות. עכשיו, כל מה שהסברתי עד עכשיו, זה נקרא התפיסה של העולם קדמון. שהעולם תמיד היה קיים. כשאני אומר העולם, זה לא כדור הארץ, הכוונה, תמיד המקום קיים. המציאות. תמיד הזמן קיים. עכשיו, אז באים הלצנים אומרים, כן, אבל המדע אמר שהמפץ הגדול עשה את המקום בזמן. נניח. יש מקום אחר, זמן אחר. עכשיו, בטוחה יש מפץ הגדול, זה לא שינה את העובדה. נכון. גם אם אלוהים ברא, זה בתוך זמן למקום אחר. זה לא שינה שום דבר. עכשיו, פה אנחנו מגיעים... יש מה שנקרא... אין עין, אין לנו דבר, לא נכנסו פה לעין. יש, ויש מקום, ויש זמן, ושניהם קיימים לנצח, ואף אחד לא חידש אותם, ולא ברא אותם, ולא יש מה. אז מה זה העין הזה שקיבלנו לדבר? עכשיו בוא נתקדם קדימה. עכשיו, יש פה שאלה רצינית, שזה עכשיו השאלה הרצינית, אוקיי? השאלה נשאלת היא, טוב, ומה זה זמן ומקום? אין בעיה, קיים אין סוף. נגיד שאני אומר, מעניין אותי אומר לי, מי ברא את העולם? לא, לא תמיד קיים. אז הוא נופל, הוא מנסה להוכיח לי שלא תמיד קיים. לא, אבל באמת תמיד קיים. הזמן הוא נצחי נקודה. כי גם אם תגיד שהוא לא נצחי, זה אומר שיש לפניו ואחריו, אז עוד פעם יש זמן. הזמן הוא נצחי, הוא אינסופי. אוקיי, תמיד קיים. לכן, הוא אומר לי, מי ברא? אני אומר לו, תמיד קיים. אז הוא מתחיל להתווכח איתי אם תמיד קיים או לא. וזה מראה שהוא לא מבין מה זה אלוהים בכלל. אלוהים זה לא מי שברא את הזמן. אוקיי, זה לא קשור למי שברא לזמן. עכשיו רוצה לתת לכם סתם נקודה. אני מכיר איזה מישהי מסוימת שהיא נחשבת לצדיקה גדולה. סתם, יש מספיק כאלה שנחשבים לצדיקים גדולים. אני אדבר על מישהי ספציפית, נגיד. אוקיי, אבל נגיד זה בצורה כללית. כי אני באתר לאחרונה כתבתי שהדתיים האלה הם אמונה. שאומר לי, מה זאת אומרת אין אמונה? אני רוצה להסביר מה הכוונה. שתבינו למה כשלא מבינים את המציאות באמת, אז הכל משתבש אצלך. יש הרבה אנשים שנחשבים לצדיקים, שהם צדיקים וצדיקים וצדיקים, אבל הם נגיד מפחדים ללכת בסמטה חשוכה בלילה. אם הם עכשיו יהיו חולי סרטן, הם יפחדו למות. אם יעמוד מול המריה, הם יפחדו מהאריה. כי זה לא אמונה שלמה. זה נקרא אנשים שאין להם אמונה. עכשיו, לא צריך אמונה. זה בגלל שיש להם אמונה, לכן הם מפחדים מהאריה. מה זאת אומרת? אם אתה מבין שאלוהים, הוא מהווה אותך ואת האריה, אז מה אתה מפחד מהאריה? מה זה שאני מכיר? יש עכשיו מישהו שמחליט אם הוא יזוז או לא יזוז. ובמקרה מישהו הזה הוא גם כן איכשהו קשור אליך, כי הוא מהווה אותך גם כן. כל מה שאני בא לומר, שכשלא מבינים, הדתי מנסה להוכיח לי שמישהו ברא את הזמן. ואז בעצם מה שהוא אומר, שאלוהים ברא את הזמן לפני 6,000 שנה. ואז מה זה אומר? שאלוהים נמצא שם בספרי ההיסטוריה, ולפני 3,000 שנה הוא גם נביא לנו ספר, שאנחנו צריכים לקיים אותו. וזה תפיסת אלוהים מעוותת, כי אלוהים הוא לא היה שם. אלוהים הוא לא ברא בכלל את הזמן. אלוהים הוא ההוויה של הזמן. זה מה שמהווה את הזמן. שזה משהו שהוא תמיד קיים. זה לא משהו שהוא... הזמן תמיד קיים אין סוף, המקום קיים אין סוף, והוא מהווה את האין סוף הזה. והוא מחוץ לאין סוף. אני אסביר מה הולך כאן בסיפור. נעשה פשוט, אוקיי? השאלה המתבקשת היא, זה מה זה מקום ומה זה זמן. בסופו של דבר הגענו שהכל נמצא בתוך מקום וזמן, זאת אומרת, טוב, ומה זה מקום וזמן? אני אחדד עוד פעם. בסופו של דבר הגענו שכל מה שישנו נמצא בתוך מקום וזמן, כל מה שישנו, כל מה שמצוי, כי אין איזשהו ישות, זה אומר שיש ישות מחוץ עלו, אז יש מקום ויש זמן. סבר שברגענו שהכל עושים מקום וזמן, ואז השאלה מתבקשת היא, זה מה זה מקום וזמן? כאילו בוא נבין מה זה מקום וזמן. עכשיו פה יש לנו כמה אפשרויות. אנחנו יכולים לומר לדוגמה, שהמקום הוא נצחי, והוא מהווה את הזמן. תחשבו על זה, זה לא ברור מאליו שיש מקום וזמן אינסופי שהם עושים הכל. אני יכול לומר שאולי הזמן עשוי ממקום, סתם, בסופו של דבר הגענו שתי ישויות, שבתוכה נמצא הכל, נכון? זמן המקום שבתוכה נמצא הכל. עכשיו אפשר לומר ברמה הלוגית, אז זה כאילו הוכחתי שיש שני אלוהים, אני מסוגל להוכיח שיש שני אלוהים, הנה, תבדוק את הכל, תראה שיש מקום וזמן שהם נצחיים ושאתה לא יכול להעלים אותם. זה שכל מאוד גדול להבין שיש מקום וזמן. עכשיו, אבל, אז לכאורה הגענו להוכחה שיש שני אלוהים, וכל השאלות האלה, איך הם מגבילים אחד את השני, וזה לא שאלות, זה לא ניכנס, זה לא... זה אפשר לתרץ כל דבר. אז אם שאני. לא, כי אפשר להגיד, כן, אז מה? הוא אינסופי? הוא אינסופי? אז איך הם מגבילים אחד את השני? איך כל מיני פלפולים כאלה, אבל זה לא משנה. כי גם נגיד שיש אלוהים, הוא גם לא אינסופי. זה לא משנה איך נסובב את זה. בכל מקרה, בוא נתקדם. עכשיו, לגבי המקום והזמן. עכשיו, לכאורה, הבנו שיש שני אלוהים. הוכחנו, יש שני אלוהים. ואם תרצו,
כי תמיד יש לנו מקום וזמן שבתוכו נמצא הכל. עכשיו, לכאורה אפשר להגיד לא, המקום והזמן האלה הם עצמם תלויים אולי אחד בשני. אולי זה כמו, אולי אפשר לומר שיש רק מקום, ושהוא עושה זמן,